יש יותר סיפורים עכשיו במלחמה האחרונה של מה הולך באמת. מכירים אחד את השני, גולשים. אין כמו הטנקר. אני אוהב את זה. טנקים מלא באש, אחרי הרבה זמן שלא התאמנו, אנחנו מיישמים את הלקחים הראשונים תוך כדי התחקירים שאנחנו רואים שמתבצעים כרגע בצבא על המלחמה, מתאימים את עצמנו לכל זירה אפשרית. האנשים יש להם רצון למצות את הזמן עד תום, למצות את ההזדמנות שניתנה להם להתאמן על טנקים, על רקם, באש חיה, ואנחנו רואים את זה בניצול הזמן בדרך שבה משקיעים באימונים ובתרגילים. כל אחד נותן יד אם צריך להקים את המעל, אם צריך לפרק, אם צריך להביא אוכל, אם צריך דברים, משהו גיבושים, באמת. זה יותר מעשי, יותר קונקרטי. הדרך כללית שמתכוננים למלחמה הבאה. כל דבר חושבים שלוש פעמים, כי אומרים וואלה, יכול להיות שמחר נשתמש בזה באמת. אחרי האימון הזה אני מאמין שמה שהיה פעם זה לא מה שיהיה. אנחנו נערכים הרבה יותר טוב, מתאמנים, באים להתאמן, באים להשתפר ובאים להיות במוכנות הכי טובה שאפשר. בסופו של אימון אפשר להגיד שגדוד המילואים שהגיע לפה ביום ראשון עוזב היום יום חמישי את מלי, שהוא ברמת כשירות טובה מאוד ללחימה ביום ובלילה ובכל צורות הקרב. עם ישראל נלחם, רוצים להיות חלק מזה.